שלום לשר הביטחון לשעבר אהוד ברק. שלום ובוקר טוב. שר ביטחון די טרי, נכנסת לתפקיד באמצע מאי 2007, הפעולה בוצעה בתחילת ספטמבר, כשנכנסת המערכת כבר הייתה דרוכה? כשנכנסתי המערכת עסקה בזה כבר חודשיים וחצי, בהכנת תוכנית חירום מהירה מרגע שגילו את זה כדי שאפשר יהיה להרוס את הכור. ובעניין הזה, אמיר פרץ קודמך היה שותף מכריע, נכון? בהחלט, הוא השר ביטחון, ובהחלט. ואני גם ביקשתי להיכנס, עמדתי על זה שאני אכנס במהירות לתפקיד, בין היתר כי על עצם קיומו של הכור, ידעתי, אולמרט זימן אותי כמה שבועות קודם לביתו, עם שם דגן וידלין, והתקנו במודיעין. רגע, דגן זה ראש המוסד, זה מאיר דגן, וידלין זה עמוס, ראש אמן. כן. כן, והוא שאל אותי מה דעתי, אמרתי לכו בכוחכם זה ותהרסו את הכור הזה. הכרתי את הדבר, לכן עמדתי על זה שאני אכנס מהר, ולא קשור לאמיר, אמיר היה לו הישגים חשובים מערכת הביטחון, הוא לא פעם ראה יותר בהיר מחלק מאנשי הצבא ואנשי מערכת הביטחון, אבל אני חשבתי שיות והייתי כבר רמטכ"ל וראש אמ"ן ושר ביטחון, ראש ממשלה, יש מה לתרום לתוך התמונה הזאת. אבל כשנכנסת לתפקיד, התלבטת וביקשת תוכניות חלופיות, נכון? כן, לא סתם התלבטתי, זיהיתי את העובדה שבשתי התוכניות שעמדו על הפרק, לכל אחת מהן הייתה מגבלה. אחת מהן, זאת שיכולה בביטחון, בוודאות, להרוס את הכור, היא בהסתברות ממשית יכולה להביא להתנגשות רחבה עם סוריה, ואולי חלילה גם עם החזבאללה. אתה מדבר על התוכנית שחיל האוויר בעצם, נושא בעיקר אני הנטל. אני לא יכול, אז אני אומר, היו שתי תוכניות. אחת שהורסת בוודאות הכור, אבל שהיא בהסתברות גבוהה עלולה להביא להרחבת הפעולה, להתמודדות רחבה יותר עם סוריה. והתוכנית שנייה שהיא נכנס מתחת לרדאר, והיא לא תביא לשום התרחבות ככל הנראה, אבל אין ביטחון שיורס את הכור. ושני הדברים האלה נראו לי צירוף בעייתי, ולכן מה שהנחיתי הוא, תמשיכו לעבוד על התוכנית שהורסת בוודאות את הכור. זה חשוב, אנחנו נצטרך אותה לאורך כל הזמן כתוכנית גיבוי למקרה חירום, שיש דליפה וצריך לפעול תוך יומיים או משהו. אני הנחיתי שצריכה להיות, או צריכות להיות למדינת ישראל תוכנית או שתיים, כשנידרש להחלטה, שבהן שני התנאים ביחד מתקיימים. מצד אחד יש ודאות מוחלטת שזה הורס את הכור, מצד שני יש ודאות כמעט מוחלטת, כי אין דבר כזה מוחלטת בעניינים האלה, שזה לא יביא לנגשות רחבה עם סוריה. והיות והמודיעין אמר שיש לנו עוד תקופה של לפחות חודשיים או שלושה חודשים, ונדע אם זה מואץ, הרי יש לנו שליטה מסוימת על הידיעה אם אנחנו על קרקע בטוחה, תתחילו להכין דברים כאלה. הראשון שהגיע אליי היה שקדי, שתוך כדי ביקור בחצור, על מפית נייר מקופלת כזו. שקדי מפקד חיל האוויר. כן, עם הקפה והעוגיות, הוא צייר בכתב ידו, סקיצה של תוכנית, שעומדת בשתי הדרישות. אתה מדבר על שני קריטריונים, אהוד ברק, ויש קריטריון שלישי, שאני הייתי רוצה שתרחיב עליו את הדיבור. הקריטריון האחד זה כמובן הרס הכור. הקריטריון השני שזה לא יגלוש למלחמה כוללת, אבל יש קריטריון נוסף להבטיח שהלוחמים שלנו יחזרו הביתה בשלום. כן, זה חלק מהעניין. אבל אתה חששת שיפגעו טייסים? אני לא, תראה, אני לא יכול להיכנס לזה ברגע אחד. כל הזמן אתה רוצה שאף אחד לא ייפגע, ומי שחושב שיש ערובה מוחלטת שמבצעים, אין נפגעים, אז הוא לא חי בעולם של מבצעים. אני חותר לתוכנית שקודם כל תשיג את המשימה, ותעשה את זה בלי התרחבות. וברגע ששקדי מציע דבר כזה, אני אומר, תעבוד על זה, תתחילו לעבוד על זה, אנחנו במקביל נעלה את זה דרך כל הרמות לאישורים עד ראש הממשלה, את עצם ההתעסקות בתוכנית. האם זה נכון, אנחנו מבקשים לחכות. כן, שבשלב מסוים אמרת חברים, זה מוקדם מדי, זה פזיז מדי, בוא נדחה את זה ל-2008, ומה שקבע בסופו של דבר את תאריך היעד, זה החשש שהכור הזה הולך להיות חם, מה זה חם? לוהט, ושפעולה אחרי שהכור הזה כבר הופך להיות חם לגמרי, עלולה לזהם את נהר הפרת ולהפוך לאסון אקולוגי גדול. כל הדיבור הזה, אני אתייחס לזה בסוף, זה דבר
מופרך לחלוטין, הזוי, אף אחד לא הציע את זה, אף אחד לא העלה דבר כזה לדיון, ואין לזה שום שייכות מה לא העלו? את דחיית הפעולה? דחיית הפעולה לאחרי שהכור חם לא עלתה על ידי או על ידי אף אחד אחר בשום שלב. תכף אני אגיד לך מה כן, מה זה הגרעין העובדתי מאחורי זה, אבל זה לא חשוב, אתה לא צריך לי לגמור את התיאור העובדתי. כמה ימים יותר מאוחר, אני לא זוכר אם זה שבוע, שרים הגיע אליי גם עמוס ידלין, עם מחשבה שלא על פעולה, שגם היא יכולה להביא הן להריסת הכור, והן בביטחון כמעט מוחלט לכך שלא, היא לא תעלה מעל הרדאר, לא תביא להתרחבות. וגם לא אמרתי את אותו הדבר, למרות שהרעיון שלו דרש עוד יותר זמן, חודשיים או חודשיים וחצי, יכול להיות שיותר, אמרתי, תתחיל להכין, ואנחנו נעלה את זה בכל הרמות לאישורים. מה, בלי חיל, רגע, אהוד, אני מוכרח להבין משהו. בלי חיל אוויר, זאת הייתה ההצעה שלו? אני לא אמרתי אימה, עמוס הוא טייס, הוא בעצמו השתתף באופן אישי בהשמדת כור אחר 25 שנה קודם. אני לא יכול להיכנס ולא רוצה להיכנס לפרטים המבצעים של התוכניות. אני אומר לך שבמהלך השבועיים אחרי שאני הנחיתי, שאני רוצה לראות תוכניות שעומדות בשני הקריטריונים, עלו שני רעיונות כאלה ושניהם אמרתי, אור ירוק, תתחילו לעבוד, נעלה אותם לאישורים. עכשיו אני רוצה לקפוץ לשביעי בספטמבר, חודשיים וחצי יותר מאוחר. אנחנו מתכנסים כדי להחליט על ביצוע. שתי התוכניות שעומדות על השולחן, שביניהן צריך לבחור, הן שתי התוכניות החדשות האלה. הן לא התוכניות שעמדו כאשר אני נכנסתי לתפקידי, הן שתי התוכניות שנולדו כתוצאה מההתעקשות שלי שצריכה להיות תוכנית שהיא גם מבטיחה את תאריך סקור וגם לא מביאה להתרחבות. אתה מדבר על ישיבת קבינט, רגע שנייה, אתה מדבר על ישיבת קבינט ערב הביצוע? נכון מאוד. והדבר הזה בעיניי מוכיח שמבחן התוצאה, הנכונות הזאת לקחת נשימה עמוקה, לדחות את הביצוע בעוד חודשיים, ולהגיע עם תוכניות מתאימות למטרות וליעדים של ישראל, היה סיכון מחושב נכון. למה סיכון? כי הסיכון היה כל הזמן שבאיזשהו שלב במהלך הדרך, זה ידלוף ויניע פעולה שהיא או יותר מהירה, חטופה, יכול להיות שיותר מסוכנת. במובן הזה, הסיכון המחושב הזה צלח. למה בסופו של דבר, אהוד ברק, בסופו של דבר בחרו באופציה א' ולא באופציה ב', כי אתה אומר שלקבינט הובאו שתי אלטרנטיבות. נכון, והיות ואני לא יכול לפרט את האלטרנטיבות, אז אין טעם לנסות להיכנס לשיקולים למה א' ולא ב', אבל הייתה אחדות דעים בין אלה שהכינו והבינו, ואני רוצה להסביר אותם. אני אומר, זה תוצאת ההנחיה שלי, זה כמובן לא תוצאת העבודה שלי. מי שעשה את העבודה זה גורמי המתכ"ל, זה מי הרמטכ"ל, וכמובן חיל האוויר והאמ"ל וכל הגורמים האחרים שעוסקים בתמונה, וגם אולמרט, הרי הוא בסוף ראש ממשלה, עם כל הביקורת שיש לי עליו. תראה לדבר על אולמרט, אני משאיר את זה לסוף, כן. הוא קרדיט גדול לביצוע המבצע הזה. שמע, אתה אומר לי, וחוזר ואומר, שזה בסופו של דבר כתוצאה מההנחיה שלך, כי גורמים מסוימים, גם גורמי צבא, גם גורמי ביטחון וגם גורמים מדיניים, אומרים, אהוד ברק בעצם בכוח מנסה לקחת לעצמו קרדיט שלא מגיע לו. בסדר, אומרים, יש זכות, אתה לא מפרט לי מי אומר. יש אחד שמדבר בקולו, זה אולמרט, ולגביו מי שמתייחס אליו, אני מציע לקרוא את ספרו, ואז כל מאזין או כל קורא יחליט לעצמו איך הוא מתייחס אל מידת האמיתיות. אני לא מנסה לקחת שום קרדיט, הקרדיט מגיע לכל מי שעשו את המלאכה. כולל המבצעים עצמם, אבל אני עומד על זה שכשאני הגעתי, היו תוכניות שטוב שהכינו אותן, הרי היה צריך להכין תוכנית, הכי מהר שאפשר. אני עומד על זה שההחלטה או ההתעקשות שלי לדחות את הביצוע בעוד חודשיים כדי להגיע עם תוכניות שעומדות בשני הקריטריונים האלה, היה גורם מכריע בכך שאלה שתי התוכניות שעמדו אחר כך. אוקיי, בוא נעבור. עכשיו אני אגיע בכל זאת לשאלה שלך, שאלת קודם. תראה, חלק מדיוני הקבינט אצל אולמרט גם ב-2007, לא רק ב-2006 בפתיחת מלחמת לגנון השנייה, שגם שם הוא סחף ממשלה שלימה לתהליך קבלת החלטות לא רציונלי, שאי אפשר להסביר אותו, כולל משתתפי הדיונים לא תמיד יודעים להסביר בדיעבד איך הם נגררו, להחלטות שיש בהם או אין בהם סוף מעשה במחשבה תחילה.
גם הדיונים ב-2007 בקבינט לפעמים סבלו מאותו אווירה של היסטריה. באחד הדיונים האלה של הקבינט, לא הדיון האחרון, אולי חודש לפני זה, לא זוכר כמה שבועות, תוארו במונחים אפוקליפטיים התוצאות האפשריות שחלילה אם כתוצאה מהדרישה שלי להתאפק עד שיש לנו את התוכניות האלה מוכנות, חלילה הכור יהיה חם ויבד ושמש מאוד את העניין וזה יכול להיות אסון גדול לכם. זה לא מועל על ידי, זה אולי על ידי מתארי האפוקליפסה. והיות ומה שעסקנו בו זה להכין את הפעולות כמו שתארתי לך קודם, והיות וידענו שהמודיעין ידע לומר לנו מתי אנחנו מתקרבים לאזור הבעייתי, אבל בכל זאת כדי להרגיע את האווירה האפוקליפטית, שאני לא הייתי שותף לה, לא בדיון. רגע, מי היו האפוקליפטים? אנשי צבא או אהוד אולמרט? קודם כל, אהוד אולמרט הוא מקור האווירה הבהולה, אני לא רוצה להגיד המבריא, אבל זה להיפטר וזה, הצבים מרותי, אני לא כועס עליהם, זה יכול להיות שתוצאת העובדה שהתחילו לעסוק בזה עוד חודשיים וחצי לפני שאני הגעתי. וכבר הרגישו קרובים לסיום, והנה פתאום בא בן אדם שאומר, חברים, נספור עד 10 להכין תוכניות הרבה יותר טובות ולך לבצע. אבל באווירה האפוקליפטית הזאת של תיאורי מה שיכול לקרות חלילה עם הקור יהיה חם, כשאנחנו יודעים שהוא לא חם ושנעידע לפני שהוא. אז הערתי הערה בדיון הקבינט, אמרתי, תראו, הרי כולנו יודעים שגילינו את הקור הזה במקרה. זה לא היה פרי, זה לא היה תוצאה הכרחית של זה שהתחילו לבנות שגיל. גילינו אותו במקרה. במקרה גילינו אותו אחרי שעבדו עליו בטח כבר שנתיים או אולי שלוש, חצי שנה או קצת יותר לפני שהוא נהיה חם. תארו לכם חלילה שהיינו מגלים אותו אחרי שהוא היה חם. אז מה, היינו אוספים את החפצים לפי הטונים האפוקליפטיים האלה וחוזרים לצפון אפריקה או למזרח אירופה? לא! אנחנו פה... מדינת ישראל היא מדינה חזקה באזור. אילו היינו מגלים את זה רק אחרי שהקור נהיה חם, היינו צריכים לשבת על המדוכה ולחשוב מה עושים כשהקור כבר חם. אבל זאת לא הבעיה שלנו היום, ואפשר לסגור את ההתייחסות האפוקליפטית הזאת ולחזור לדון בצורה שקולה בדברים שישנם. אוקיי, אנחנו מגיעים ללילה של ההחלטה. ישיבת הקבינט, כולם מצביעים בעד, חוץ מאבי דיכטר? כן. למה אבי נמנע או התנגד או הסתייג? תראיין אותו, תשאל. לא, אני שואל אותך, כי מי שהיה בישיבה הזאת, מה החששות שלו היו? איך אני יכול לדעת? או, הוא ודאי הסביר את עמדתו. הוא בן אדם עם הרבה מאוד ניסיון ביטחוני, וכנראה שהוא החליט להימנע, אני לא חושב להתנגד. עכשיו, תתאר לי את הערב או את הלילה כשאתם בבור. אתה יכול להכניס אותי לתמונה, תמונה של... חרדה של סוג של ציפייה לראות מה קורה? אני לא חושב, אני לא ראיתי שם חרדה. תראה, אני לא דוגמה, אני ישבתי בבור הזה עשרות פעמים בזמן פעולות כאלה ודומות. מה, לא חששת? תשמע, אפשר להתגלות לפני, המטוסים יכולים להתגלות. יש הבדל בין הידיעה שאתה לא מחזיק ביד שום בטוחה שזה יעבור בלי תקלות. לבין חרדה, זה מרחק גדול, יש הרבה מרווח באמצע. אז יש כמובן דריכות מסוימת. אבל אנחנו יושבים, אני מכיר את החבורה שעוסקת בזה, מיש קיידי, אני מכיר חלק מהאנשים תחתיו, ואני מכיר את המקצוענות של חיל האוויר. חיל האוויר יודע להכין את זה, הוא מבצע אותם, ואתה עוקב, ואתה מקווה שלא יהיה תקלות, והפעולה עברה בסך הכל בלי שום תקלה. כמה זמן מהרגע שהמטוסים המריאו, עד שאתה יודע שהם חוזרים בשלום? אני לא זוכר את זה בדיוק, אבל פחות משעה, אולי 3/4 שעה, משהו כזה. ואתה רואה על המסך שהקור אכן הושמד, או זה רק לא. אתה שומע מהדיווחים של הטייסים? לא, אני לא רואה. יש אווירה של דריכות, יש מצד שני איזה שקט בסיסי שנובע מזה, שזה בדרך כלל האוויר שלנו, כל אחד מהאנשים שיושב שם, גם בקוקפיט של המטוסים, וגם על יד מול הצגים, או על יד המכשירי קשר במטה של חיל האוויר, זה אנשים סופר מנוסים, עם עשרות מבצעים שהם נעלו, גם הם דרוכים, הם תרגלו ותרגלו בפועל או במחשבה עשרות פעמים את ההתפתחויות השונות, זה הרי הדברים שלוקחים, לכן זה לא דבר שאתה מכין אותו ביומיים. ואני בסופו של דבר, לצד כל הדריכות, אני לא הרגשתי איזה לא הפתעה ולא איזה, בטח לא חרדה ולא חשש אמיתי שהמשימה לא תבוצע. אני רוצה לחזור
לשבועות של ההכנה, באת בדברים עם נתניהו, ראש האופוזיציה, או עם מישהו מהאנשיו? לא. לא היה לך שום קשר עם האנשים האלה? לא, גם לא צריך להיות קשר. לא, אבל גיבוי של ראש אופוזיציה בתוכנית כזאת הוא משהו מאוד מאוד חשוב, לא? אני לא צריך אותו, זה אולמרט, אני מניח שעדכן אותו פעם, ויכול להיות שהוא גם עדכן אותו ערב הפעולה, אין לי מושג. אתה יכול לספר לי מה עבר לך ברגע שהבנת ש... תשמע, אתה לא אדם אמוציונלי, או לפחות מנסה לשחק את זה שאתה לא אמוציונלי, אבל בכל זאת סוג של הנחת רווחה מן הסתם הייתה לך, לא? הייתה הרגשה של סיפוק, שזה דבר טוב שזה קרה, אבל זה לא נגמר. כשמדווח שבעצם הדיווח שמאשר לנו שכנראה המבצע בוצע בהצלחה, הוא לא סוף הסיפור, זה לא הנחיתה של הטייסים, אז מבחינת הדריכות זה נשאר. אבל כן, זה הפחד דבר... הפחד בתגובה של אסד, לזה אתה מכוון. אני לא יודע, פחד. אנחנו ראים את כל החודשים האלה, וכל המאבקים בפנים, וכל ההכנות המדוקדקות, נועדו להגדיל את הסיכוי שהוא לא יגיב. אבל אני חושב שרק לקראת הצהריים למחרת הבנו שכנראה הצלחנו להשאיר את אסד במה שכינינו בזמן התכנון מרחב ההכחשה, שהיות והוא. זה פרויקט סודי, גם בסוריה לא יודעים עליו הרבה אנשים, אז גם אם פגעו בו אפשר לא לתאר את זה בכלל או לתאר את זה באופן וזאת הסיבה לאלה בתקשורתי שישראל לא תודה בזה בגלוי, נכון? נכון, חשבנו, אני שמחתי שגם אולמרט חשב שזה דבר נכון, לא לפרסם כלום, להשאיר את הכל. עמימות נגיד, אסד הרי לא חשב שמשתקף אותו, זה הטורקים, האמריקאים או ה... לא יודע מי, האזרבייג'אנים. תגיד, ההצלחה בסוריה, אהוד ברק, הקרינה גם על הרצון שלך, אחרי ימים, אחרי שנים, לתקוף את הכור האיראני? היא לא הקרינה, אבל הייתה עוד מקרה של, של מימוש דוקטרינה שקראנו לה על שם בגין בזמנו, שהתחילה את... שעמוס ידלין היה טייס צעיר, בגין היה ראש הממשלה. בתקיפת הכור העיראקי, כן. כן, אז בתקיפת הכור העיראקי, כשעלה הדבר הזה, לי לא היה ספק שאנחנו נצטרך להשמיד אותו עוד לפני שהייתי בתפקיד. חזרתי על זה כשהייתי בתפקיד. ו... לימים כשהגיעה בעיה איראנית, אז היא הייתה מסוג דומה, והיו ממדים דומים וממדים לא דומים, ובמשך כמה שנים עסקנו באתגר האיראני, הייתי שייך לאלה שהיו יותר ניציים בעניין הזה, אף אחד לא שמח לעשות את זה, אבל חשבו שאם לא תהיה ברירה, צריך להיות מוכנים לעשות את זה. וזו בחייה לדורות שלא עשינו את זה? אני לא רוצה לקור הסורי לעניין האיראני. העניין האיראני הוא לא פתור, הוא נמצא היום בשלבים עדינים של ההסכם הזה שארצות הברית רוצה לצאת ממנו. אני מציע שנקדיש לו שידור אחר כשזה יהיה יותר רלוונטי. כך נעשה. אהוד ברק, אני מודה לך על השיחה הזאת. בוקר טוב. תודה לך.